תתקרב. מה העניין? אבל מה העניין? מה העניין? אולי אתה יכול להגיד לי מה אתה עושה פה? אולי אתה יכול להסביר לי. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אני רוצה? אני רוצה שתהיה בן אדם. בן אדם? הוא צריך לזאת את הכפה. עזוב, אל תרביץ. טוב, אל תרביץ. לא להרביץ, אה? זה 20 שנה. שבאת הנה. הייתי צריך לשבור לך את העצמות. אז אולי אני אמך בן אדם. תסתכל איך שאתה נראה. מה יש? ככה אני רוצה. כשאני מדבר אליך. אתה מלוכלך. יוצאים כולך. כמו ביטני, תראה איך אתה נראה. בגילך. אנשים כבר בנים להם את החיים, מסודרים. מורידים ילדים. ואתה לא מתבייש? אני מתבייש, מה עשיתי? מה עשית? מה עשית? זאת הבעיה. זאת היא הצרה, שלעולם לא עשית שום דבר. ואתה לא תעשי שום דבר. מה יפה ממך? תן עוד כפה, מה בטוח? לא אתן עוד כפה, רבותיי. זה לא הצגה. זה לא הצגה. אנחנו עשינו את זה כי זו פתיחה לתוכנית השלישית שלנו. יש לי משהו להגיד לכם. ניכנס אולי פה לחוף מציצים ונמשיך, בוא. הוא חזר בתשובה, הוא לומד עכשיו תורה, ואיתו האישה והילדים. אבל זה לא יקרה. ועברה לשנה, שום דבר לא השתנה, זאת המנגינה והמילים. שוב שלום לכם. התוכנית הזו אני נותן צ'אנס לאבא שלי להחזיר לי ולבוא אליי בטענות על דברים שהוא חושב שאני לא בסדר בהם ואני לא מוסרי בהם, בציטוט שלו. אז שלום אבא. שלום איתמר. אני מודה לך, תותן לי צ'אנס, אתה מאוד אדיב, ואני לא באתי פה לנצל צ'אנסים נגדך. אני רוצה להגיד דבר אמיתי ביותר. אם הייתי חילוני, הייתי אומר לכם מילים כמו פרזיטים לך ולחברים שלך, לדור. פרזיטים, בטלנים, כמו השיר, יש אחד מה שמו אמרת לי? ניסים סרוסי. ניסים סרוסי, לא לעשות שום דבר, רק לשכב, לחלום על אהבה ושלום, ולא לקום ולקום בצהריים. לא שאני לא מבין אתכם, אל תשכח כל המציצים הזה, זה אנחנו שיחקנו את הדור שלכם. מה העניין? הדור שלנו שיחקתם? שיחקתם את עצמכם? אתה, אריק ושיסל, ככה הייתם נראים. אני הולך להביא בירה מאלטמן. זה נכון, אבל אל תשכח, היינו כבר קרוב לגיל 40 שעשינו את הסרט הזה. נגמר הפלמח, הנחל, חלוציות, קיבוץ, כל הסיפור הזה נגמר, התחיל דור חדש, סוטול, בירות, לילות, בעיקר הכלום. תרבות הכלום, אין תכלית, אין שום דבר. אלטמן? מה? אנחנו רק זיהינו אתכם. בוא הנה. יש לך סיגריה? וזאת הסיבה שעשית את הסרטים מהם כמו שהם. וזאת הסיבה שאני עושה גם את הסרטים האלה, שאתם דור של אנוסים גמורים. פשוט קליפות חמורות על הנשמות הזקות שלכם. זה ארוך עכשיו הנאום הנבואי הזה? אתה לא רוצה שאני אגיד מה ש... אוקיי, כמה כמה שפחות, זה הכל. אני משתדל לעשות את זה בקיצור. פשוט דור... רכים. אמרת את המילה? כן. כן? באמת? זהו, אז פתרתי לך עכשיו את הנאום. הם כל כך זקים, אתה אומר לי כאלה דרשות על אהבה, לשבת בשדרות נורדו עם סיגריה ולדבר על אהבה. יא חביבי, כבר עשית משהו למען אהבה בחיים שלך? הקרבת משהו למען אהבה? זה עכשיו בשביל אהבה. אה, מה, את הסרט הזה? אלא תאמין לי, אתה ממש קורבן. לא קורבן, אני נהנה מכל שנייה. אז מה אתה מקריב למען אהבה? מה עשית, תגיד לי, למען מישהו בעולם? אני חושב שאתה חי חיים... מה שבטוח הרבה יותר ממך. כן? כי אתה לא תורם כלום בשביל שמישהו יסמפת אותך. ומה אתה עושה למען אהבה? למשל, לא נותן נאומים חוצבי להבות על חזרה בתשובה. מי עשה דבר כזה בעולם, השם עשו? מי הם אבותיכם? רשי בעלי התוספות, כולם משקרים. מי הם אבותיכם? איזו חוצפה. ואת הדבר הזה אני אומר בבית דין של מטה, בבית דין של מעלה. הגאונים, הרמב״ם, הרמב״ם. אתה מבין מה העברת אותנו, אותי ואת החברים שלי? החברים שלך מהתקשורת, אלה יפי הנפש. מה, הם לא בני אדם? כן, בני אדם, אבל הם מעט שבויים באופנה. יש שאלה אליך, תגיד, מה עושה אותך כל כך אנטי? אולי תסביר לי רגע, אני, התורה... לא, עם התורה אין לי שום בעיה. ויותר מזה אני אגיד לך, אני גם חושב שאם אתה היית משתמש בתורה כמו שאני חושב שהתורה הייתה רוצה שתשתמש בה, אז הכל היה נראה אחרת. אני חושב שאתה מייצג את עצמך ואת איך שהתורה מסתדרת לך. אתה נוח לך עם ההרס העצמי הזה של
להרוס לעצמך ולהקשות על עצמך. מין מילוי פנימי כזה, ממה אתה מאושר? ממה טוב לך? מזה שרע לך? אתה בן אדם הכי סובל שאני מכיר. אתה חי, אתה קם בשלוש לפנות בוקר, אתה עובד כמו חמור מסביב לשעון, יושב ולומד תורה, ויוצא להרצאות לחזרה בתשובה. עושה את הדברים הכי משעממים ולא כיפים בעולם. אתה גם מחייך, כאילו טוב לך. זה כמו בן אדם יקפוץ לתוך מדורה, ויגיד לאנשים, יואו, תראו, נעים פה, חם. תגיד לי, קודם כל, למה... הלו, חם מדי. אני חושב שאתה אומר את הדברים האלה בשביל המצלמות. שום אופן לא. אבל אני אגיד לך למה. אתה מצליח לגרום לי להאטם, לפני שאני בכלל עוד יודע על מה אתה הולך לדבר, אם אני יודע שאתה אוהב אותו, אני אסנה אותו. מראש. למה? למה? כי אתה, במקום לנווט את האני שלך, אתה כופה עליו, אתה מבטל אותו, אתה הופך אותו ללא חשוב, את האני שלך, ומה שיותר גרוע, את האני שלי ושל כל מי שסובב אותך. כי כשאתה נותן נאום תורני למישהו, אתה לא מתחשב בשום דבר, חוץ מההיגיון הצרוף שאין לו ערך. אם אתה מצליח להסניע עליי, או לחלל בעיניי את כל מה שקדוש בעיניך, פספסת את הפואנטה. במילים אחרות, אני אשם באנטי דתיות שלך. לגמרי, אתה היית הכי קרוב, בטח. אתה קשוח. אני אגיד לך, אני רוצה לעשות תשובה. ואני מקבל את דבריך ממש בלב שלם וחפץ. אני חושב קודם כל שאתה צודק. בחסות ספשייל חורף של גלידת קרמיסימו. כל אחד יש לו יצרים. היצרים שלי הם הרסניים, הם קשוחים. למה בכלל? למה אתה כל כך קשוח? זה נעשה לי, אני חושב, בשומר הצעיר. אני באתי מבית פולני. ההורים שלי בכלל לא היו ארץ ישראלים אופייניים. בית מאוד פולני, עם דגים יפיל תפיש מתוק, מתקתק. ונכנסתי לשומר הצעיר, ושם נתקלתי בעולם, תמיד שאם אתה לא גבר וקשוח, והולך בטיולים, ועם משמעת מים, ואם אתה לא... אז פשוט הייתי צריך כדי להתמודד על חיי, מה שקרה לדן בן אמוץ במדינה הזאת. דן בן אמוץ... אתה יודע מה שמו האמיתי? מוישה תהיל עם זוגר, אני אומר את זה לעילוי נשמתו, האומללה והמסכנה. הוא הגיע עם ילדי טהרן, נכנס לקיבוץ, פגש שם את, אתה יודע, את כל הקיבוצניקים והקיבוצניקיות, השם ירחם ושב יגן, הוא החליט להיות, אני אהיה יותר גבר ויותר ישראלי ויותר מכם. והוריד את הנעליים והתחיל לקלל יותר מכולם, הוא לא השם בכלל. פחות או יותר, אני חושב שזה מה שקרה לי. הייתי ילד ענוג ועדין, הייתי צריך להתמודד, ילבשתי את הקליפות האלה. אבל אני אשאל אותך שאלה עכשיו. בסדר, גדלת בתוך משפחה, תאמין, שבאמת קיבל הכל מותר אסור. לא ידעתי בכלל שאני צריך להסתכל עליך. באמת להבין ולהרגיש מה אתה יכול, מה אתה לא יכול. וגדלת בתוך בית קשוח של בעלי תשובה צעירים, גם אמא, גם אני, זה היה כזה גילוי עצום. והכל לדקדק, כי זה רצון השם. אבל את הצד השני לא ידענו, אז נכשלנו. עכשיו אל תזרוק את התינוק עם המים, אל תהיה פרייר, תבין אתה מעצמך. נכון, את הכישלון תפריד, כמו שאתה אומר לי, תפריד את היצרים, את התאוות מהתורה, תפריד את הכישלון מהאמת, האמת היא אמת. בזה ששיניתי את היחס אליך, אתה יודע איך היה היחס אליך כשצרחתי וצעקתי, וזה היה מלחמת עולם. אני מעריך. אני רצתי אחריך. אני מעריך, זה אחרי שאתה גם גירשת אותי. נכון, אבל רצתי אחרי. אני מעריך כל דבר שאתה עושה לקראת זה, והכבוד ההדדי והאהבה שיש בינינו היא הבסיס לחיים משותפים שלנו. אז מעבר לזה, עכשיו, בסדר. אני לא אלביש את הפסיכולוגיה שלי על התורה, אני לא אעשה אותה קרדום לחפור בחס וחלילה. אני מדבר עכשיו על התורה עצמה. יש לך ספק שהתורה ניתנה מבורא העולם למשה רבנו בהר סיני? לא, אז מה? זה ברור. נו. אז זה אמת. נו. אז זה מחייב. נו. איך זה לא מחייב אותך? לא רוצה, לא בא לי. לא טוב לי עם זה. לא בא לי. עדה, אני אחי, בין אתך עכשיו סתירה. אל תחזיר לי רק, כי אתה יכול לפרק אותי. לא אחזיר לך, ואתה... תקשיב רגע, איתמר, אתה מוכן לחיות חיים בלתי מוסריים? מוסריים? ודאי. אז אני אומר לך שוב, שוב אני אומר לך עוד פעם. אני מגדל את האני שלי כמו שאני מבין שנכון, כמו שאני מבין שטוב, ולא לגמרי משולל היגיון, לזה שום קשר להיגיון וצדק במערכת המושגים שלך. אתה לא מוסרי. אז אני לא מוסרי. ככה. אני בעיניי הדבר הכי חמור בעולם שאדם יכול להגיד, אני רק חושב... למה? אני רק חושב... למה? תסלח לי, אדוני, אשאל כל בן אדם ברחוב היום ויגיד לך, משפט הכי נפוץ בעולם, אני שלם עם עצמי. בן אדם שלם עם עצמו זה בן אדם הכי לא שלם שיכול להיות בעולם. אני לא שלם עם עצמי, חי בסתירה, לא כל כך נורא, אגב, תנסה את זה, לא כל כך נורא. אני יודע שאני לפעמים גם לא בסדר, כן, אני לא שלם עם עצמי. יש לך איזה תוכניות לגבי העתיד לגבי... לעשות הרבה טלוויזיה.
מה זה נוגע לאי השלמות הזאת? לאי השלמות הזו? אני לא מתעסק בזה, עכשיו אני עושה מה שנוח לי. אולי את ההבדל ביני לבינך, ואולי זה ההבדל בין הדור שלך לבין הדור שלי. כשאנחנו הבנו משהו שהוא אמת, הוא מחייב, גם אם זה השומר הצעיר, וגם אם זה חומה או מגדל, או קיבוץ, או נחל, או מה שזה לא יהיה בעולם. אז קיימנו... אנחנו, אגב, אתה מדבר רק על עצמך. על הדור, על הדור. אבל הדור שלך זה בעיה אחרת. אני חי בסתירה פנימית, וזה לא מטריד אותי כל כך. הסתירה הפנימית הזאת, אני לא מבין אותה, לא יכול להבין אותה. סתירה פנימית כזאת, פירוש הדבר, אני יכול לעשות כל דבר רע בעולם. מה ינחה אותי אם לא התורה? אני והחברים שלי לא רוצחים, לא גונבים ולא שודדים אף אחד, אפילו שאנחנו לא חיים במערכת תורנית של חיים, של טוב ורע. מה קורה לנוער, לנוער היום, אתה יודע, אלה שמסתובבים בתי הספר, אלימות, סמים, גם רצח. אז אתה תולה את זה בתורה. רק. טוב, אני לא. רק אין יראת אלוקים במקום הזה, והרגוני. סוף ציטוט. אומר אברהם אבינו. זה כל הסיפור כולו. אני חושב שזה העתיד היחידי שיש לעם ישראל. לחזור להיות יהודים. ואתה, אני בטוח שזה גם יקרה לך, ואני רוצה לחזור עוד הפעם. אני חושב שאתה מייצג פה עמדה מאוד ברורה וקשוחה, אבל אתה אנוס גמור. אתה לא מסוגל לצאת מהקליפה שאתה נמצא בה. אתה לא מסוגל באמת לקום, לפעול ולעשות. אז אתה מייצג כל מיני מילים. אני לא בסדר. אני לא בסדר. תגיד לי, יש לי שאלה אליך. שאל. אתה שמעת איך אני חייתי אז שהייתי חילוני? קצת שמעת? כן. היית יכול לאהוב אותי בבית ההוא ביפו, אם אני הייתי חי את אותם החיים שחייתי אז, היית אוהב אותי באותם באותה מידה? עזוב שהייתי אוהב אותך, הייתי מעריץ אותך. אבל אוהב אותי. אני לא יודע. אתה יודע... אפשר לנסות, אתה רוצה לנסות? אתה יודע כמה רע עשיתי? אולי כבר מאוחר מדי. אתה יודע כמה רע עשיתי? אני בא... גסות רוח. אלימות, גם גופנית, גם מילולית. חיית אדם. אתה והחבר שלך, שניכם מסריחים. עכשיו תהיה אמיתי, וכן. אוקיי. אני חייב שחוץ לבחור. כשאימא ואני היינו נשארים ביפו חילוניים... איך זה נמרר לנו את החיים בשביל השטות הזאת? הסתבכתי. אני ישר הצטרתי על כל העניין, שכחתי מזה. הוא חזר. אליה, זה לא משנה כלום. אליה? ואנחנו היום בירושלים שומרי תורה ומצוות. עם אחריות, עם כבוד, עם אהבה, עם תורה. מה אתה אומר? אני יודע שאתה לא תאמין לי, אבל אין לי תשובה ברורה לשאלה הזו. שום דבר לא השתנה. אני חושב שאתם המשפחה האולטימטיבית, וזה בעיניי נכון אז והיום באותה מידה. מה הרווחת ומה הפסדת בזה שאתה חזרת בתשובה? לא נעול על זה. לא יודע לענות לך תשובה ברורה לשאלה הזו. בוא, אני רוצה לראות לך משהו, סליחה. בוא שנייה אחת, תסתכל. פה עשינו את הצילום את המציל. כאן ישבתי, במקום הזה. זה היום הראשון של הצילומים. ובבת אחת ירדה עליי מכאן, ככה, כל הגוף כולו. קור, כיפאון. מה אני עושה פה? כבר הייתי שומר מצוות. פתאום ראיתי את הטיפשות, את ההבל. I crazy, I kill you. I love you. עכשיו אני חודש ימים אצלם, יותר חודשיים אולי, לצלם, אתה מבין את הבדיחות האלה? אחרי זה לשבת 4-5 חודשים בחדר עריכה, כל זה, אני אומר לך, אם היה לי באותו רגע $500,000 לתת לשלם את ההוצאות, הייתי משלם ויוצא. מה אני עושה? זה היה כאן במקום הזה. צילמת, ויצא סרט טוב. אז האגדה הגדולה הזאת שנקראת מציצים והחבורה, אריק, יש איזה כולם. איתמר, נשמה. זה החלום, זה החלום, אבא. זה החלום, הצריף הזה. איתמר, הבעיה היא שאנשים מזהים את החלום עם המציאות וחושבים שאנחנו נראינו כמו בסרטים שלנו. זה אחרת לגמרי. נו? החיים היו ריקים. מה נו? מה עכשיו? לא טובים. מי יודע מה? משתי קפה. הרבה רע היה בהם. חוץ לצריף אולי? עזוב, חם. הרבה מאוד רע. כל החיים שלך נראים ככה. אבל היה גם הרבה טוב. השישים לשישים. ואתה בוחר להיזכר ברע, לא? מה אני אגיד לך? זה לא כמו בסרטים. פה אתה גמרת. המציאות הייתה אפורה וקשה. אבי! ראינו, באמת, לא ייתכן שכל המיתוס הזה של החבורה שלכם היה סתם אפור ושחור. איתמר, שרו שיר, נכון?
הוא עזב, הוא חזר בשבילי תשובה. הוא לומד עכשיו, הוא לומד עכשיו. ואיתו... הלך לי חבר. נשמה, עם כל האהבה והכל. היה פה הרבה חגיגה, אבל תוכן פנימי אמיתי לא היה. ואני אומר את זה בכל הכבוד, בכל הכאב. אני אוהב את כולם, אני אוהב את כל החברים שלי. אבל דבר אמיתי לא היה פה. אנחנו חיים בעולם שאין בו מסיבות, ולא נפס, ולא חגיגות, ולא כלום. וכמה גמילות חסד יש. אצלנו בתוך השכונה, שמישהו חסך למתמוטט, שמישהו נופל. כמה חסד, כמה עזרה, כמה פתאום רצים מכל צד, שכנים וזה, ועוזרים, ולא נותנים להם בכלל להתמוטט. אני לא בטוח לגמרי. היה פה הרבה חגיגה, אבל תוכן פנימי אמיתי לא היה. אני רוצה לראות לך, תראה, פה עשינו את החגיגות, פה ישבנו בחצר של אביגדור, פה מסאז'ים אחד לשני, אני בשוקי רומנו, הוא היה עושה לי מסאז'ים, היית יכול לשמוע פתאום בצ'אט, אחר הצהריים, ובאמת היה חגיגה, הכל, וצחוקים, ישבנו כאן, עשינו את התסריטים, הנה פה, פה זה המציצים. מה יצחיק אותך? תגיד לך מה יצחיק אותנו? היה דבר שנקרא צהוב, אתה יודע מה זה צהובים? לא. אתה לא יודע מה זה צהובים. מה זה צהובים? היה צהובים כאלה שהיו שוברים אותם, וזה בשביל חולי אסתמה, שמריחים את זה, וזה עושה לך, אתה מקבל פיצוץ, שבחיים לא קיבל דבר כזה. עכשיו, לפני זה אתה מבין בוכת רצינית של דברים שמעבר לחוק, ואחרי זה הצהוב הזה, בום, זה היה פיצוצים איומים ונוראים. אתה יושב וצוחק, אתה מתפוצץ, אבל עוד הפעם, הכל טוב, אפשר להעביר את החיים ככה. עם לצחוק? עם כל הזמן משהו מצחיק? בקלות אפשר להעביר את החיים. כן, גם בבית משוגעים צוחקים. נותנים את הזריקה בארבע אחרי הצהריים, כולם צוחקים, אבל זה לא צחוק. זה אמיתי, זה רציני, זה חיים. אם אין בורא לעולם, אתה צודק. אני אומר לך, אם אין בורא לעולם, היינו מפוצצים ככה את החיים עד הסוף. לא יודע מה הייתי עושה, לא יודע. בטח היינו מתגרשים, בטח לא היינו חיים יחד, ברור לגמרי. אבל היום, ברוך השם שיש בורא לעולם. יש, ברור שיש בורא, יש תכלית, אי אפשר לשחק, זה אי אפשר, זה לא משחקים. אתה יכול לעשות סרטים, אתה יכול לעשות איזה שטויות מצחקמניות, אין מה לעשות. יש חיים, יש תכלית, חייבים לקיים אותם. זה מה שאני רוצה שאתה תבין. הדברים שעשית פעם מצחיקים אותך היום? כל הסרטים שראיתי שעשיתי אי פעם... לא סרטים, מערכונים. אתה אמרת לי שהמערכון של הטלוויזיה, שאתה שובר את הטלוויזיה, מערכון שמצחיק אותך עד היום. זה עד היום מצחיק אותי. לא, בגלל שיסל. הוא אומר שם, יש שם אופרה, כן? לא, הוא שר, זה מצחיק אותי עד היום. זה לא יכול להפסיק. אבל... יש עוד משהו שמצחיק אותי? כל הסרטים שאני רואה עד היום, שיסל מפוצצים אותי. גלדיולה חדשה. מה אני אעשה? הבן אדם מצחיק. תראה את הפרצוף. בסצנה הזאת, אתה יודע, עד שהצלחנו לצלם אותה, פשוט התפוצצנו מצחוק. הצלמים והשחקנים, תראה. הבן אדם מצחיק. זה הצחיק אותי, והכל היה טוב ויפה, כל זמן שאין בורא לעולם. השתבח שמו, יש לך פה, אתה יכול לצלם איזה עננים, מסתכל, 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 מסתכל. יש בורא לעולם, בוא נעשה ריקידה. אתה מעניין אותך עננים, אני מעניין אותי הצריף. בוא נעשה. הנוף פחות מעניין מהנוף הזה. נאי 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 נאי. בוא כבוד אז, עשה איזה ריקור רבי. ימים על ימי מלך תוסיף. שלום כבודו. כבוד הוא לי לראות אותך. אני עדיין שומר על כושר. היה לי חבר שקורא לו מוישה איש כסית. הוא כבר מריח, אתה מכיר, הוא כבר מריח את הפרחים מלמטה, לצערנו. אז מי שאיש כסית ראה אותי פה רץ לשפת הים, אז הוא הסתכל עליי בהערכה גדולה ואמר, וואלה, אתה תמות בריא, הוא אמר, תודה רבה, כל טוב. בוא איתם, בוא, אני רוצה לראות לך עוד פעם. הם ציירו את זה, אז תקל. אז זה לא ראיתי בכלל, זה מציצים אמיתי. אתם ראיתם את זה? אבל פה אין להציץ, כבר גמרנו את הסיפור, זהו. תראה מה נשאר מהצריף. שם רחם, שום דבר. די, תאמין? על המשלט בנינו עיר, אולי בזכות, ככה שומעים את השיר הזה. זה היה פה, נגמר... מה היה פה? הכל היה כאן. סרטים עשינו כאן, תסריטים כתבנו כאן, שירים המצאנו כאן. זה היה המרכז, כן? הכל היה פה. בוקר טוב, אדון גוטה! אני רוצה לראות אם הצריף... הנה, הצריף קיים עוד. הנה, בוא, תקן. אתה רואה? שם זה הצריף. אבל מה לעשות, תראה איך זה נראה היום.
זה היה דבר אחר לחלוטין, פה היה... אגדה, אגדה. כן, אגדת עם. כן, אגדת עם. אגדת דור. אתה לא היית רוצה שתל אביב תחזור להיות מה שהייתה? אני, יש כאלה שאוהבים כל הזמן את מה שהיה פעם. אני, זה לא כל כך מעניין אותי. תגיד לי, אבל יש שאלה אליך פה, פה, על הרקע של הצריף הזה, שפה היינו חיים, חיים הכי מה שאתה לא רוצה, בלי תכלית. זה החלום שלי. בלי תכלית. שואל אותך שאלה, יש תכלית לחיים או אין תכלית לחיים? תענה לי, עשה בכלית. קשה להתעסק בזה. אני אומר לך את האמת, קשה להתעסק בזה. יש תכלית. אתה רואה את זה, קשה להתעסק בתכלית שאתה מדבר עליה. אבל יש או אין. אבל יש או אין. יש. אז חייב להתמודד עם זה. אני לא רוצה להתמודד עם זה. אני אמרתי את זה, אני לא רוצה להתמודד עם זה. אני רואה את הצריף של אביגדור. אז מה שאתה מתאר כחסר תכלית, בשבילי הוא תחליף מצוין. שפה, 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 שפה. שפה, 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 שפה. שפה, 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 שפה. הוא דן. שפה, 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 שפה. שפה, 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 שפה. שרק רוח הרפאים של גוטה לא תרדוף אחרינו. הלוואי שתרדוף. איתמר, אני מרגיש שהוא מציץ עלינו. הוא חזר בתשובה. הוא צחק בזה. הוא לומד עכשיו תורה. הוא צחק. ואיתו האישה והילדים. תראית את הטקסט מהר, זה טוב. ועברה לשנה. זה היה אבל הסיק לפני 20 שנה. שום דבר לא השתנה. לא, מה יש ככה, אני רוצה? זאת המנגינה. שלא עשית שום דבר, לא עשה. אך, עזוב, אל תרביץ. אבל... הלב, הוא רוצה הרבה יותר, מספר סיפור אחר, וחוזר ואומר, שהלכת לי חבר. בחסות ספשייל חורף של גלידת קרמיסימו, טעמים מפתים ומיוחדים לחורף שאסור... היה ביום שישי, ובערב היה ערב יום כיפור. והיינו ראש מעל הלשכה, ומצאנו קופסה אפונה ובקבוק יין. היה ביום שישי בערב. עשינו קידוש. והרמנו כוס למלחמה שתפרוץ מחר וננצח. ככה בדיוק אמרנו, על קופסה אפונה. בלי בצל. ומי שמדבר על הפתעות, עניינים, שמעניינים, שבועיים קודם, ראינו במשקפות בדיוק מה שקורה. אבל בשבוע שלפני המלחמה היה לנו תרגיל באוגדה, חימשנו טנקים, גדוד, ואמרתי לאלוף הפיקוד, ביקשתי להשאיר את הגדוד הזה חמוש וערוך לקרב. הוא אמר, מה פתאום? הפגזים התקלקלו, על מה אתה מדבר? מה, השתגעת? אמרתי, כן, כל פגז שהתקלקל, אני אשלם מהכיס שלי. בסוף הוא עשה לי טובה, כאילו, והשאירו את הגדוד חמוש. וכשבאה חטיבה 7, היא באה בלי טנקים, קיבלה את הגדוד הזה, כי הוא היה חמוש. וכשגייסו את המילואים, הגדוד, כשהטנקים האלה היו שייכים לו, היה צריך לרדת לצומת גולני ולעלות על גדוד של אוגדה אחרת. כל הסיפור הזה הציל את המלחמה. אני אומר ליאנוש, בלשון סגי נהור, בלשון סגי נהור, תעשה כך וכך. אז כל בר דעת יודע שלשון סגי נהור, אתה צריך לעשות להפך ממה שאומרים לך. אחרי המלחמה, יאנוש אומר לי בשקט, תגיד לי, איפה זה היה סגי נהור?